בהדרכה זו נסביר את הסיכונים העיקריים בהם עלול להיתקל עובד ניקיון במהלך עבודתו ואת הוראות הבטיחות על מנת למנוע תאונות. בכל שאלה בנושא בטיחות, בריאות והגנת הסביבה, עליך ליצור קשר עם האחראי. כל עובד חדש חייב בהדרכת בטיחות לפני תחילת עבודתו. הדיבור בטלפון סלולרי אסור בכל אזורי המפעל, מלבד באזור המשרדים. עליך להגיע לעבודה לבוש בבגדי עבודה, הכוללים מכנסי עבודה ארוכים וחולצת עבודה עם שרבולים, נעלי בטיחות תקניות וקסדת בטיחות בצבע כתום. הסרת עליונים ושרשראות, צמידים וטבעות העלולים להיתפס במכונות סובבות. לעולם אל תעבוד במפעל או אפילו תבקר בו כשאתה נתון להשפעת אלכוהול או סמים. במשימות מסוימות יהיה עליך להשתמש בציוד מגן מתאים לסוג המשימה שאתה עומד לבצע. למשל, כפפות עבודה למניעת פגיעות ידיים, או מגני עיניים מפני אבק, נתזים וחומרים מסוכנים. עליך להשתמש במגיני אוזניים בכל מקום המסומן בשילוט בו מפלס הרעש גדול מ-85 דציבל. עליך להשתמש בנשמית בכל עבודה מייצרת אבק. אל תבצע עבודה כאשר אתה לבד במפעל או שאינך בקשר עין עם עובד נוסף. במפעלי הנסון פועלות מכונות כגון מסועים, מנועים ומערבלים. המקומות המסומנים במכונות אלו הם נקודות הצביטה והמשיכה. מקום בו רצועה או שרשרת עולה על גלגל הוא נקודת צביטה מסוכנת, ולכן אין להתקרב ואין לגעת בחלקי מכונה בתנועה. כל חלק במכונה הנמצא בתנועה חייב להיות מוגן כנגד כל אפשרות גישה. אין להסיר מגנים אלא באישור מנהל המפעל. במידה וזיהית המגן חסר, דווח מיידית למנהל המפעל. במידה ועליך לבצע עבודה במכונה או בציוד סובב, עליך לוודא לפני הביצוע שאחראי מטעם החברה עוצר את המכונה ונועל יחד איתך את כל מקורות האנרגיה. עבודה בגובה היא כל עבודה שבגללה עלול עובד ליפול לעומק העולה על 2 מטרים. רק עובד שעבר הסמכה מתאימה לעבודה בגובה רשאי לעבוד בעבודות גובה. במקומות מסוימים במפעל קיים סיכון להחלקות ומעידות, ולכן חשוב לוודא שסביבת העבודה נקייה מחומרים ופסולת. אין להשאיר כלים וציוד במעברים כדי שלא יהוו מכשול, ולשמור על מדרכים נקיים מאגרגטים. חשוב ללכת בזהירות ובשום אופן לא לרוץ. תאונת גב היא תוצאה מהרמה או תנועת גב לא נכונה, וכרוך בה סבל רב. לפני הרמה, בצע חימום שרירים קצר. עמוד קרוב ככל האפשר למקום בעמידה יציבה. בצע את העבודה על ידי כיפוף הברכיים, כאשר הגב ישר. הימנע מפיתול הגוף עם המטען. העבודה במפעל בסמיכות לטרקטורים ומשאיות עלולה לגרום לתאונת דריסה. בכדי להימנע מכך, עליך ללבוש לבוש כתום עם מחזירי אור, וכאשר אתה מתקרב לרכב כבד, עליך האחריות לוודא שהנהג זיהה אותך ואת כוונותיך. חל איסור מוחלט להרים אדם בעזרת כף הטרקטור. חשמל הינו אחד מהסיכונים העלולים להוביל לתאונות קשות. כאשר אתה מזהה מפגע חשמלי, הפסק את המפסק המקומי או מפסק החירום במקום, או הוצא את התקע מהשקע והודיע מיד למנהל על המפגע. תיקוני חשמל מכל סוג שהוא בהנסון יעשו אך ורק בידי חשמלאי מוסמך.
הכניסה לחדרי חשמל ו/או פתיחת ארונות החשמל מותרת רק לעובדים שהוסמכו לכך. בעבודה עם כבלי חשמל מעריכים, חשוב לוודא שבכל תוף כבל יימצא ממסר פחת להגנה מפני התחשמלות, ושהכבל המעריך יהיה עשוי מחומר העמיד בפני פגיעות מכניות. בהנסון מאמינים כי סביבת עבודה מאורגנת, מסודרת ונקייה תורמת רבות לבטיחות העובדים, ולכן יש לוודא ניקיון מחומרים ופסולת, ולאחסן כלים וציוד שאינם בשימוש. בהנסון גם שומרים על הסביבה ומפרידים פסולת. בסרט זה הראינו את גורמי הסיכון העיקריים ואת הוראות הבטיחות בעת עבודתך במפעלי החברה ובאזורים התפעוליים. כללי הבטיחות עליהם מקפידה חברת הנסון משרתים את העובדים והקבלנים על מנת ליצור סביבת עבודה נטולת גורמי סיכון ועבודה ללא תאונות. האחריות והמחויבות האישית שלך לבטיחות היא המפתח להצלחה. חברת הנסון מאחלת לך עבודה נעימה ובטיחותית.